מציינים 5 שנים לפטירתו של אריק איינשטיין, ש... שמות תואר ותארים לא יכבירו במילים, אבל לשם כך הגייסנו את דודי פטימר, עיתונאי מבקר מוזיקה, כדי שיכביר במילים. האגדה. אז אולי נתחיל במה הפך אותו לאגדה כל כך גדולה, מה הפך אותו ל... לא יודע, קוראים לו גדול זמרי ישראל, לא קוראים לו גדול זמרי ישראל. מה שהפך אותו לאייקון, אם אתה רוצה. אייקון, קיבלתי. זה שהוא לא התיימר להיות אייקון. הוא היה כוכב, אבל הוא היה אנטי כוכב. אנטי גיבור כזה. אנטי גיבור. הוא היה דמות עגולה. נכון. הוא היה פיסה של ארץ ישראל היפה. הוא היה חתיך, לא צריך להגיד. היה בחור עם קול חם, ידע להגיש שיר. הוא לא היה הזמר הכי גדול ב... בארץ, אבל הוא ידע להגיש שיר. אני חושבת שדווקא כן, אפרופו החום של הקול שלו והעומק של הקול שלו, הוא באמת זמר גדול מאוד. נכון, אני מתכוון מבחינת יכולות ווקליות. הוא לא יכול להיות פתאום. אם את למשל שם אותו ליד יורם גאון, שהם היו ביחד בשלישיית גשר הירקון, אז ליורם גאון יש לו קול. כן, כי יורם, נכון. ואריק יש לו באמת קול שהוא, אני מתחבר למה שאתה אומר, הוא צנוע הקול שלו. חם ונוגע וגם תמיד נוסטלגי. נשמע לי שגם באישיות שלו הוא היה אדם מאוד נוסטלגי, וזה בא לידי ביטוי גם באופן שבו הוא שר דברים. אתה כל הזמן מתגעגע, אתה מקשיב לו ומתגעגע. יש לו שיר, זה לא בדיוק געגוע, זה רק נעים להיזכר, השיר, הקליפ האחרון. אבל למעשה זה גם מה שבמרכאות גרם לדעיכה של הקריירה שלו בשנים האחרונות, שלא השמיעו אותו כל כך. את שירה בחדשים, אני מתכוון. שירה בשנים משמיעים עד היום. השנים, נכון, ב-2010 הוא זכה בפרס אקום על האמן הכי מושמע ברדיו. אבל עדיין זה על השירים הישנים. כי הוא הציג את ארץ ישראל הישנה, ארץ ישראל היפה. הוא היה כל כך ישראלי, למשל בסע לאט, יש את המשפט ברדיו החלפון של הגשש, פתאום התחילו חדשות. כאילו לקח מונחים שכולנו יכולים להתחבר אליהם, והביא את עצמו... הוא כתב שהוא שר שירים על הפועל תל אביב, הקבוצה שלו, הוא שר שיר שכולו שמות ממונדיאל. בדיוק, אלה שמות, כן. זה, היו פה כל כך הרבה דברים לאורך הדרך שבנו את הסמל שהוא. עכשיו, יכול להיות שיושב בבית מישהו עכשיו ואומר, מה הם מקשקשים? אולי, יכול להיות דבר כזה? יכול להיות. קודם כל תמיד יכול להיות, ותמיד יש כאלה. מה הם מקשקשים? הוא בכלל אף פעם לא אהבתי אותו. אבל אני רוצה לשאול עליו, אנחנו מדברים עליו כגדול המבצעים, גדול הזמרים, אבל הוא גם כתב וכתב יפה כשהוא כתב. כתב מאוד יפה, אבל... יש לנו את עודיה, ביקשתי. עודיה מילים ולחן שלו. עודיה מילים ולחן שלו, שיר מדהים. יש לנו, מי הסאונדמן היום? אנחנו נדבר גם על זה שהוא ידע לבחור את השותפים שלו לאורך הדרך. יוני רכטר ואימוע וחיים יוני רכטר, התחיל עם שלום חנוך. מיקי גבריאלוב. מיקי גבריאלוב כמובן, אבנר קנר. הוא לקח אנשים שהיו בתחילת הדרך שלהם, עדיין לא היו מוכרים כמוזיקאים גדולים, וצמח יחד איתם. למשל, התקליט הזה, שבלול, אחד האלבומים הכי מצליחים של שלום. אריק התעקש. רגע, תראה למצלמה שם. זה משוויץ בחתימה של שלום חנוך. יש לך את המצלמה של שלום חנוך? את החתימה. את החתימה. מצלמה של שלום חנוך אולי אין לך. אבל מה שכן, שבתקליט הזה אריק עשה מהפך. למה הוא היה הראשון שנתן למלחין להיות על העטיפה בתמונה. בדרך כלל המלחינים היו, כאילו, הזמר היה בפרונט, ומאחור רשום זה. ותמיד נתן קרדיט גדול בתמונה. ואריק נתן קרדיט גדול לאמנים, וזה מראה את הגדולה שלו, ולמה אנשים כל כך אהבו לעבוד איתו. איך הם שניהם יפים בתמונה הזאת, באמת. כן, זה תקופת האיפים, היה להם זקן. אז בוא נגיד עליו משהו כמבט. זה בער בו להיות גם יוצר, או שהוא התמסר בקלות? בער בו, כי כשאתה מבצע... אז אתה שר שירים שמבטאים את האמירה של אחרים, וכשאתה כותב בעצמך, אז אתה יכול להביע דעה, להביע את רחשי ליבך גם לקהל הרחב. תגיד, ילדים היום בני 15, 14, 12, שמעו, אני מניח, בצורה כזו או אחרת, שיר אחד או שניים שלו במהלך חייהם, אבל האם הם... רובם המכריע, בוא נגיד, לא מאזינים לשיריו בבית, למרות שאני נגיד בתור ילד, ואני לא גדול מהם בהרבה, כן האזנתי לו בבית. גם אני. האזנתי, זה למשל התקליט הראשון של, בכלל ששמעתי את קולו, גשר הירקון, עם יורם גאון ובני אמדוסקי. וכן, אריק יש לו שירים שאתה לא, בכל גיל אתה יכול להתחבר אליהם, כי יש לו שירים שהם על זמניים. למשל, הטור מצחך, שאתה שומע אותו, זה אחד השירים המרגשים שיכולים להיות. אם אתה, יש לך רגש רומנטי למשל, אתה אמרת לי שאתה אוהב את שיר הסטנדרטי. שזה השיר הכי יפה שיש בעברית. תשיר, תשיר. לא, בבקשה, כן. אז התחלתי ללכת את כל הזמן, רק רציתי ללכת. כן. הרווחת אותנו. לא, האמת שאני חושב ש... כי אני עוד...
אני אתן לך לשיר, לא אכפת לי. לא, אבל יש פה באמת משהו שאני עדיין לא מצליח להסביר. עכשיו, קטונתי ומבקרי מוזיקה רבים יש בישראל והסבירו וכתבו לאורך השנים הרבה מאוד. אבל מרגיש לי שעדיין יש איזשהו עוד תוספת שהפכה אותו מזמר טוב. זה אקס-פקטור, זה חמקמק. אז אני לא רציתי להשתמש במילה הזאת. כי זה חמקמק, זה כריזמה. נכון. וזה האישיות שלו, וזה הארץ ישראל. אני חייבת להגיד. נטלי רותם, כן, תתפרצי. אני חייבת להתפרצי לומר, תראו, באמת, אריק איינשטיין במיוחד בשנים האחרונות שלו לפני מותו, הוא באמת היה נכבה על הכלים. זאת אומרת, דיברו על זה הרבה שהוא, מה שנקרא, הוא אמר אולפן, הוא רוצה להקליט, הוא רוצה להוציא חומרים. זה היה בעקבות תאונת דרכים מאוד קשה. ב-82 שבה סימה אליהו, זוגתו, נפצעת קשה, חברה טובה שם נהרגה, וזה גורם לו, זה טראומה קשה מאוד, והוא מסתגר פנימה, כלומר זה לא... אבל זה תהליך, כי הוא כבר פרש בהופעות לפני זה. כן, אבל ההתנזרות המוחלטת מהעולם שבחוץ, את יודעת בעקבות התאונה. כן, זה... זה פקטור, זה בהחלט היה פקטור בסיפור הזה, אבל הצניעות שלו, זה היה פרופו מה שעומר אמר, יש לו באמת, הייתה בו איזושהי צניעות שליוותה אותו לאורך כל העשייה שלו, הוא לא היה זמר, דעת, אובר מוחצן, שמחפש בהכרח רק את הפסגות הגדולות. לא חפש להיות סלב. אני חושבת סיפור לפני שנסיים, אני אספר לכם סיפור, אני חושבת, אני לא זוכרת מתי אלי מוהר נפטר, אתה זוכר? לא זוכר. אלי מוהר. שאלי מוהר נפטר, אני הייתי אז כתבת צעירה, הלכתי להלוויה ושלחו אותי עם משימת חיים להביא משפט מאריק איינשטיין. עכשיו זה יוצר אחד שנפטר וזה נורא נורא עצוב וזה הלוויה וזה מאוד מאוד רגיש, ואריק איינשטיין סרבן תקשורת ידוע, ואיך בכלל ניגשים אליו בתוך הסיטואציה הזאת, והייתי בטוחה שהוא יבעט אותי בציניות אכזרית מכל המדרגות, ובאמת סיטואציה של הלוויה היא סיטואציה קשה גם ככה. וניגשתי אליו, והייתי כן, אמרתי לו, תקשיב, אני רועד לי הכל, אבל אני רוצה, תגיד לי מה אתה מרגיש ותדבר על החברות שלכם. והוא היה מקסים, הוא היה מקסים, הוא שיתף פעולה, הוא דיבר, הוא היה פשוט מקסים. אני חושב שהסיבה שהוא שיתף פעולה היא בגלל הדרך שבה עשית את זה, ולא ניגשת אליו כמו... כמו התקשורת, כפי שהוא היה, כפי שהוא לא אהב. הוא זיהה בי את האותנטיות. תגיד, אנחנו הולכים לראות בישראל מתישהו מישהו שישתווה, אגב, לא בהכרח לגדולתו הווקלית, כי אמרנו כבר יש אולי גדולים, גדולתו האיקונית, מבחינת אייקון, יהיה מישהו בסדר גודל כזה? אני לא יכול לחזות את העתיד, אבל קשה לי לראות ש... אבל קשה לי לראות שיש מישהו, כי זה זמנים השתנו, אתה יודע, הוא היה בזמן הנכון, במקום הנכון, והיום זה כבר דור אחר, וזה... סצנה אחרת, היום זה הכל אינסטנט, זה... הוא גם חצה, הוא היה קונסנזוס, הוא חצה, אם אנחנו קיבוץ גלויות, הוא הצליח לקבץ אותנו באמת. שירה שיירה, נניח. נכון. וואו, נכון. לא, הוא באמת דיבר לכולם, פשוט דיבר לכולם. טוב, השיחה הזאת יכולה להימשך עוד שעות על גבי שעות, אנחנו נודה לך בשלב הזה, דודי, שבאת בפנינו. יואו, דודי, המון תודה. רק את התקליטים, שנייה, לפני ההבטחות, תראו איזה תקליטים ישנים ומדהימים. יש עוד תקליטים, גשר הירקון, שבלול, מה עוד אתה מחזיק? מזל גדי. זה סוסץ אני מחזיק, מזל גדי. ישן וגם חדש. ישן וגם חדש. תקליטים נפלאים. הפסקה קצרה, מיד אחריה נטלי רותם כבר נמצאת באולפן, והיא תשוב אלינו, כלומר היא תישאר איתה. רגע, זה עוד מנגן? מה קורה בתאי? מנגן, מנגן. תודה רבה לך, דודי. חמש שנים למותו של אריק איינשטיין מחר. הפסקת פרסומות ואנחנו חוזרים.